חג הפסח זה נושא מאוד מרכזי בתנ"ך כולו. התורה מדברת על חג הפסח ועל יציאת מצרים פעמים רבות מאוד. על הרבה הרבה מהמצוות כתוב שהם קשורים בצורה כזו או אחרת ליציאת מצרים. למה כל כך חשוב לנו לזכור תמיד את כל הסיפור של יציאת מצרים ולספר אותו? התורה מצווה לנו גם לספר את זה. יש מצווה כל יום ויום להזכיר את יציאת מצרים, זה נמצא בתפילה, ובפרט בליל הסדר יש מצווה להאריך ולספר בעניין יציאת מצרים. למה כל כך חשוב לזכור את זה ולספר את זה? אז יש לזה הסברים בתורת הנגלה ובתורת הקבלה. אנחנו נדבר עכשיו בעיקר על ההסברים שבתורת הקבלה. אז קודם נחזור בלי נדר בקצרה את הסיפור, מה היה שם. בני ישראל ירדו למצרים. איך זה התחיל? האחים, בני יעקב אבינו, תחילת עם ישראל זה אברהם אבינו, אחרי זה הבן שלו יצחק אבינו, אחרי זה הבן שלו יעקב אבינו. ליעקב אבינו היה 12 שבטים, וכמה מהם מכרו את יוסף לעבד, ואלו שקנו אותו הורידו אותו למצרים. במצרים הוא הפך להיות מלך, או השני למלך, והוא ניהל שם את כל העניין בשנות הרעב, את כל חלוקת האוכל, ואז יעקב ובניו ירדו למצרים להיות יחד איתו, וכל עם ישראל היו תקופה ארוכה מאוד במצרים. למעלה מ-200 שנה הם היו כולם במצרים. והמצרים השתעבדו בהם, לא בהתחלה, בהתחלה היה להם שם חיים טובים ממש, הכי טובים שיכול להיות, אבל עם השנים, אחרי שנפטרו יעקב אבינו ויוסף וכל אחיו, האחרון שנפטר היה לוי, ואז שהוא נפטר, המצרים התחילו להשתעבד בעם ישראל. הם עשו להם צרות קשות מאוד מאוד, מעבודת פרך, בתנאים של עבדות קשים ביותר, המון שעות כל יום, עם הרבה הרבה עבודה ועם הרבה מכות, גם היו הורגים בהם, ובפרט הגזרה שהיו הורגים להם המון המון ילדים. חיים קשים מאוד, עבודת פרך עם צעות איומות. ואז השם יתברך התגלה למשה רבנו ושלח אותו להודיע לדבר ראשון לעם ישראל שהם אמורים בזמן הקרוב לצאת ממצרים, ושלח אותו לפרעה להודיע לו שהוא חייב, השם יתברך מחייב אותו להוציא את עם ישראל ממצרים. פרעה סירב, פרעה זה היה המלך של מצרים, הוא סירב, ואז השם יתברך הביא 10 המכות, אחת אחרי השנייה, כל הזמן היו מטרים בו, עכשיו תוציא אותם, שוב תוציא אותם, והוא מתעקש, ואז מכה אחרי מכה, האומה המצרית קיבלו. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, והסי במכת בחורות. בכל בית הבחור מת. והיה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, ואז באותו הלילה של מכת בכורות, בבוקר של אותו היום, בני ישראל יצאו ממצרים. בני ישראל יצאו ממצרים, ואז הם הלכו כמה ימים, ואז פרעה החליט שהוא מתחרט, והוא רוצה לכבוש אותם בחזרה, והוא לא רוצה להפסיד אומה שלמה של, של עבדים, המוני המוני עבדים, ואז פרעה עם הצבא שלו רדפו אחריהם, ופגשו אותם על יד ים סוף, ואז עם ישראל היו בצרה גדולה, ואז נעשה הנס הגדול של קריאת ים סוף, הים נבקע לשתיים, בני ישראל עברו בתוך הים בחרבה, ביבשה שהייתה בין הצדדים, והמצרים רדפו אחריהם, ואז כשבני ישראל יצאו מהים, והמצרים בתוכו, הים נסגר על המצרים, והצבא של מצרים טבעו כולם שם בים סוף. זה באופן כללי הסיפור של יציאת מצרים. ואז בני ישראל המשיכו וקיבלו את התורה במתן תורה. לעיני כל ישראל היה התגלות אלוקית גדולה מאוד. ואחרי זה היה בניית המשכן, והם הלכו 40 שנה במדבר עם ניסים ונפלאות עצומים. כל הזמן היה עמוד אש ועמוד ענן שהיו מלווים אותם, והיה לו לראות להם מן מהשמיים ובאר של מים בדרך נס הולכת איתם במדבר, עד שאחרי 40 שנה הם נכנסו לארץ ישראל. גם זה היה עם הרבה ניסים ונפלאות. בהתחלה הירדן נבקע לשתיים והם עברו ביבשה בירדן, ואחרי זה המלחמות נגד עשרות מלכים שהיה פה בארץ ישראל, והם ניצחו את כולם בדרך נס, היה פלאי פלאות, ואז עם ישראל הוא הרבה הרבה שנים בארץ ישראל. מה שורש העניין שעם ישראל סבל במצרים? נכון, יש ההסבר הטבעי, המצרים ראו, יש פה אומה של גרים, הם לא תושבים מקומיים, הם באו מבחוץ, אז החליטו להשתעבד בהם. זה מה שהיה נראה לעיניים. אבל בקבלה אנחנו יודעים לכל דבר יש שורש רוחני, שורש שמיימי.
מסביר האריזל בספר שער הכוונות. שער הכוונות זה אחד מספרי היסוד של תורת הקבלה. עניינו להסביר בכל תפילה שמתפללים, בכל מצווה שמקיימים, איזה כוונות לכוון על פי תורת הקבלה, שעל ידי זה נפעלים פעולות על טבעיות, רוחניות, עליונות, מכוח התפילה והמצוות שאנחנו מתפללים ועושים. אומר האריזל בספר שער הכוונות, האריזל היה ראש המקובלים של כל הדורות האחרונים, הוא היה חי לפני כ-450 שנה בצפת, תורתו עברה לנו על ידי הספרים של תלמידו רב חיים ויטל זצ"ל. אז שם כתוב כך, מלבד העולם שלנו יש לנו מיליארדים של עולמות עליונים, ויש קשר בין העולמות, יש אורות עליונים בשמיים במקום גבוה מאוד, אורות קדושים מאוד, שהם השורש של הנשמות של עם ישראל, ויש כוחות שליליים, כוחות הטומאה במקומות מחוץ לעולם שלנו, שהם השורש של האומה של מצרים. ובאותו הזמן התמעטו כוחות הקדושה מאיזה סיבות מסוימות, אם נספיק נדבר בלי נדר על הסיבות, התמעטו כוחות הקדושה, ועל ידי זה היה שליטה לאומה, כוחות הטומאה על האורות העליונים בשמיים, אותם אורות עליונים שהם השורש של נשמת עם ישראל. וכיוון שבשורשים העליונים היה כוח לכוחות הטומאה לשלוט, ויותר נכון מאשר לשלוט, לנוק, לקחת מזה. כוחות הטומאה היה להם כוח לקחת שפע מהאורות העליונים, וזה היה מחסיר שפע לעם ישראל. אז גם כאן בעולם הזה היה כתוצאה מזה כוח למצרים לשלוט ביהודים ולעשות להם הרבה צרות. ואז הקדוש ברוך הוא עשה אור גדול רוחני בעולמות העליונים על שורשי נשמותיהם של עם ישראל ועל הנשמות של עם ישראל, וכתוצאה מהאור הזה האור הגדול הבריח את כוחות הטומאה. איפה שיש אור גדול זה מסנבר כביכול את כוחות הטומאה, הם לא יכולים להתקרב לזה, ואז כוחות הטומאה הסתלקו מעל השורשים של נשמות עם ישראל. וכיוון שכך, אז גם המצרים בעולם הזה נאלצו להסתלק מעל עם ישראל ולא להפריע להם יותר. כל דבר שקורה פה בעולם הזה, יש לו שורשים עליונים. אומר האריזל, אתה רואה עץ שצומח, יש שורש עליון בשמיים, שצמח ומכוחו נעשה העץ הזה. אתה רואה עלה שנובל, עלה שנופל בשלכת, יש אור עליון למעלה שנשר, ומכוח זה העלה הזה נפל. אין דבר שקורה בעולם הזה, שאין לו שורש בעולמות העליונים. כתוב בזוהר, בפרשת שמות דף ט"ו עמוד ב', על אחד מחכמי הזוהר שפעם ראה סוג מסוים של עץ מאוד נדיר, מאוד פלאי. יש צמחים פלאיים מאוד שיש להם, רואים עליהם דברים מאוד מעניינים, צורת הצמיחה שלהם. אז הוא התחיל לבכות, הוא אמר, אם היו יודעים איזה שורשים עליונים יש לעץ ההוא, והבני אדם לא יודעים את הסודות הגדולים של אותם השורשים העליונים, הוא היה מצטער על שחסר לאנשים את החוכמה לדעת את השורשים העליונים של כאלו דברים פלאיים. כל דבר יש לו שורשים עליונים. מה חשוב לנו כל כך לדעת את זה? יש לבן אדם כל מיני מצבים בחיים, מצבים יותר טובים ומצבים פחות טובים. אומר האריזל, אם האדם ידע איך להמשיך אור לשורשים העליונים של נשמתו, על ידי זה כל המצבים שלו יהפכו להיות הרבה יותר טובים. היה בעל שם טוב זצ"ל, לפני כ-270 שנה בערך, הוא היה עושה הרבה נפלאות גדולות. אז הוא סיפר פעם, הסביר לתלמידיו איך הוא מרפא חולים. אומר, הוא מסתכל ברוח קודשו לראות מה השורש של אותו הסבל שיש לאותו אדם שבא לפניו. הוא רואה בעולמות העליונים איפה חסר אור, וזה הגורם את אותה צרה שבשביל זה באו אליו להתפלל. אומר, אז הוא עושה כוונות, ייחודים שיש להם כוח לכוונות האלו להמשיך את האור בעולמות העליונים, ואותו המקום שחסר בו אור הוא ממלא אותו באור, ואז ממילא אותו אדם ניצול מכל אותם הצרות. פתאום מוצאים איזה רופא שמרפא אותו, פתאום אותו אדם שהיה רודה בו נהיה חבר שלו, ועוד כל מיני ישועות, כל בעיה והפתרון שלה. אבל הכל תוצאה שהאורות העליונים סודרו כמו שצריך. מה מביא את חסרון האורות?
חסרון האורות זה מחסרון מצוות או מעבירות. אומר האריזל, שאותו, אותם הדורות של עם ישראל, שהיו במצרים, שסבלו שמה, שעבדו בעבודת פרך, שהמצרים רדפו אותם, הם היו נשמות מגולגלות, מדור המבול, מדור הפלגה, מכל מיני עבירות שהיו להם בגלגולים קודמים, שזה גרם את חסרון האורות. מאנשי סדום, מדורות שהיו, מכל מיני נשמות, שבזמן אדם הראשון עבר עליהם כל מיני דברים שליליים, בעיות של חסרון קדושה, כל מיני בעיות, שעל ידי זה היה חסר לאותם הנשמות את האורות. וזה גרם את כל השיבוד. ועל ידי התורה והמצוות שעם ישראל עשו, ועל ידי הזכויות של האבות הקדושים שהשם באח הבטיח להם, ועל ידי הזכויות של משה רבנו ושאר הצדיקים שהיו באותו דור, אז על ידי זה התרבה האור, ואז השם התברך פעל את הישועה. אבל אחד הגורמים המרכזיים היו התפילות שעם ישראל התפללו. יש כוח לתפילה להפוך מצבים, לשנות מצבים, בפרט תפילה בבחייה, תפילה בהתעוררות, יש לה כוח עצום ונורא. עכשיו נחזור בלי נדר לשאלה ששאלנו קודם, למה התורה כל כך מצווה אותנו בהרבה פעמים על מצוות חג הפסח ולספר את יציאת מצרים? אומר האריזל, בכל שנה ושנה בחג הפסח בשמיים מאירים אורות עליונים מאותו סוג של אורות שהיה ביציאת מצרים. אורות עצומים שיכולים לפתור לבן אדם המון המון בעיות, להביא לפרט ולכלל, לכל עם ישראל ולכל אדם ואדם מעם ישראל, ישועות עצומות מאוד מאוד. ועל ידי שאנחנו מתחברים למצוות של חג הפסח, שהם בעיקר הזהירות מלאכול חמץ, זה המצווה החמורה והחשובה ביותר בכל המצוות של חג הפסח, בשום פנים ואופן לא לאכול שום חמץ בכל חג הפסח, שזה 7 לילות ו7 ימים, והאיסור מתחיל כבר בערב פסח. בערב פסח בעצם מן התורה זה מחצות היום אסור לאכול חמץ, וחכמים הוסיפו עוד כמה שעות קודם להקדים את האיסור. על כל פנים זה האיסור המרכזי, לא לאכול חמץ בפסח. כל 7 ימי הפסח, הפסח מתחיל בט"ו בניסן, כמו שאמרנו, זה מתחיל כבר, האיסור לאכול חמץ מתחיל כבר ביום שלפני כן, בערב פסח, בחצות היום, וכמה שעות קודם חכמים הוסיפו האיסור, ואחרי זה כל מליל פסח 7 יממות, לילה יום, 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 ככה 7 פעמים, ועד מוצאי הפסח. זה הדבר הכי חשוב. אחרי זה יש לנו עוד מצוות חשובות מאוד, גם שלא יהיה לנו בכלל חמץ, לבער את החמץ מהבית. לכן מנקים את הבית, מחפשים את החמץ, עושים בדיקת חמץ בלילה שלפני ערב פסח, עושים בדיקת חמץ לחפש את כל החמץ ושורפים אותו בערב פסח, את החמץ. אז זה מצווה שנייה. מצווה ראשונה, שלא לאכול חמץ, לא לשתות חמץ. יש משקאות שהם חמץ, כמו בירה, כל מיני משקאות שהם חמץ, לא לאכול ולא לשתות חמץ בפסח. המצווה השנייה, שלא יהיה לנו חמץ בכלל ברשותנו בחג הפסח ובזמן הסמוך לזה, ביום שלפניו. ואחרי זה יש לנו את המצוות שליל הסדר. יש לנו בליל הסדר המצווה של אכילת מצה ואכילת מרור והסיפור של יציאת מצרים, וכל הסדר של ליל הסדר עם הסעודה, כל מה שעושים, זה מצוות חשובות מאוד. וגם יום ראשון זה יום טוב, זה חג, זה בערך כמו שבת. אחרי זה שביעי של פסח, יש 2 ימים ב7 ימים האלו, היום הראשון והיום האחרון הם חג ממש, וה5 ימים שבאמצע הם חול המועד, שזה ברוב הדברים כמו יום חול, אבל יש דברים שאסור גם בחול המועד. על כל פנים, המצוות האלה של חג הפסח הן גורמות שהאורות העליונים שהיו באותה השנה שבה יצאו בני ישראל ממצרים לפני 2000 שנים, האורות האלו חוזרים ומאירים בכל שנה ושנה בתאריך של חג הפסח, והמצוות האלו גורמות שזה יתחבר לנשמותינו. פעם אחד בא לרב אחרי פסח, אמר, עבר עלינו חג הפסח. אומר, אל תגיד עבר עלינו חג הפסח, תגיד נוסף עלינו חג הפסח.
התווסף לנו, זה משהו חדש שיש לנו שלא היה לנו קודם. לכל אחד ואחד מאיתנו אחרי פסח יש אורות חדשים בנשמה, אורות שלא היה לנו אותם קודם. וכמה שאדם יותר זהיר במצוות של הפסח, על ידי זה האורות שבאים אליו הם יותר חזקים. זה המצוות באופן מעשי. מלבד זה יש מצוות שבדיבור, לספר בליל הפסח את ההגדה. ואומר הזוהר, שבשעה שמספרים את ההגדה של פסח, שאומרים את זה, נהיה אורות עצומים בכל העולמות, והקדוש ברוך הוא מתקרב, מתחבר לעם ישראל בחיבור עצום. ודבקות המחשבה בהשם נתבח בימים אלו. תמיד חשוב דבקות המחשבה בהשם נתבח, אבל בפרט בימים אלו. כמה שיותר להיות דבוק במחשבה בהשם נתברך. עוד דבר נוסף אומר הרמב״ם, להרבות לעזור למסכנים. התורה מצווה אותנו לשמוח בחג הפסח, לשמוח גם שמחה טבעית פשוטה, באכילה, בשתייה, לשיר, לשמוח, אז גם לראות לשמח את האחרים. אומר הרמב"ם, מי שרק דואג לשמחה של עצמו ומשפחתו, זה לא שמחה של מצווה, זה שמחה של הכרס שלו, כך אומר הרמב"ם. צריך לשמוח ולשמח את המסכנים. אבל נחזור בלי נדר לעניין של תורת הקבלה. יש בידי כל אדם ואדם בימים האלו, בפרט בחג הפסח, אבל כבר עכשיו מתחילה ההערה של זה, כי אומרת הגמרא ומביא את זה השולחן ערוך ברכה מסימן תקופתית, שבימים האלו כבר חשוב ללמוד את ההלכות של חג הפסח, כבר האורות של חג הפסח, חודש לפני הפסח כבר האורות של חג הפסח מתחילים להאיר, ובשבועיים האחרונים שלפני חג הפסח, דיינו מראש חודש ניסן, עוד יותר בעוצמה חזקה, ובעשירי לניסן, בעשור לחודש, אז כבר עוד יותר מהיר. אם ככה בשלבים זה מהיר, עד שאנחנו מגיעים לפסח עצמו. אז אנחנו צריכים לראות איך להתחבר אל האורות האלו. על ידי מה? על ידי שאנחנו נבין ונרגיש שכל המציאות שלנו תלויה כמה אנחנו מחוברים להשם יתברך. כמה אנחנו קרובים אל השם יתברך. הידיעה הזאת שאדם יודע אותה היא שורש הגאולה. מאיפה אנחנו יודעים שהידיעה הזאת היא שורש הגאולה? כתוב בתורה, כשהקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבנו בסנה כדי להוציא את עם ישראל ממצרים, זה כתוב בפרשת שמות, ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים ויענחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו ועטל שבעתם אל האלוהים מן העבודה וישמע אלוהים את נעקתם ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם את יצחק ואת יעקב וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים. מה כתוב לנו כאן? תחילת הגאולה איך התחיל? בני ישראל זעקו להשם. זה עכשיו הימים האלו, מעכשיו עד חג הפסח, ימים מסוגלים מאוד כל אדם לזעוק ולהתחנן להשם. כל אחד על מה שרוצה מהשם יתברך. כל אדם לב יודע מרת נפשו, איזה דברים כואבים לו, איזה דברים קשים לו, תזעק להשם יתחנן. ויזעקו ותעל שבתם אל האלוהים מן העבודה וישמע אלוקים את נעקתם. זה חלק מרכזי ב חג הפסח, הזעקות שקדמו אל הגאולה. יש מצווה של הבאת ביקורים בזמן שהבית המקדש קיים. כל אדם מהפירות שצומח אצלו משבעת המינים, כל שנה מביא מהפירות הראשונים לבית המקדש, אל הכהן. אז כתוב שהוא צריך לספר על זה, להודות להשם. אז בהודעה להשם כתוב בפרשת כי תבוא, מה אומרים? וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, וישב לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים ויביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש.
אז הוא צריך להודות להשם יתברך על הארץ הטובה שנתן לנו. אבל להגיד, צריך להגיד, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. ועל ידי זה הוציא אותם מצרים, לשנן את זה לעצמנו. הזעקות הם היו שורש הגאולה. אז זה השורש הראשון של הגאולה, התחנונים להשם יתברך. אדם רוצה לזכות לגאולה הפרטית שלו בימים האלו של חג הפסח, יקדים לזעוק להשם יתברך. יקדים לזעוק, ואם שכח, יכול לעשות את זה גם בפסח. לזעוק להשם יתברך, זה מהשורשים של הגאולה. עכשיו השורש השני. ומשה היה רואה את צאן יתרו, חותנו כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורבה. וירא מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו הוקל. משה רבנו הולך בודד במדבר עם הצאן, והוא רואה סנה, שיח, בוער באש, ולא נשרף. פלא. ויאמר משה, אסור אנה וירא את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? איך זה שהוא לא נשרף, אש בוערת והוא נשאר חי, טרי. וירא אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה, משה, ויאמר הנני. ואז השם ברך מצווה אל משה רבנו להוציא את עם ישראל ממצרים. בדיבור הראשון של השם יתברך אל משה, מה כתוב? ויאמר משה, משה, ויאמר הנני, פעמיים משה. למה הוא אמר פעמיים משה? לכל אדם יש נשמה, ועוד נשמה שנייה יותר גבוהה שנמצאת בשמיים, שורש הנשמה שלו. דיבור אחד הוא משה, זה הולך לשורש הנשמה. דיבור אחד לענף של הנשמה. אנחנו רואים אותו דבר אצל אברהם אבינו בעקדה, בסוף פרשת וירא. אז כתוב שמה, ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים ויאמר, אברהם, אברהם, ויאמר הנני. פעמיים אברהם כתוב. אבל יש פסק, יש בטעמים של התורה טעם שנקרא פסק, קו שמפריד בין אברהם הראשון לאברהם השני. זה פה בפרשת וירא, פרק ב, פסוק י"א. אותו דבר אצל יעקב אבינו בפרשת ויגש, לפני שהוא יורד למצרים, בפרק מבב, פסוק ב', ויאמר אלוהים מישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב, יעקב, ויאמר הנני, פעמיים יעקב. אבל גם כאן יש פסק בין היעקב הראשון ליעקב השני. אבל אצל משה רבנו, בפרשת שמות, בפרק ג', פסוק ד', ויאמר משה, משה, ויאמר הנני, אין פסק ביניהם. כתוב בספרי הקבלה, זה היה הזיכוך השלם של משה, שלא היה שום מסך בין המשה העליון בשמיים, שורש נשמתו, לבין משה פה בעולם הזה. היה לו דבקות שלמה בהשם יתברך. הוא הסיר את כל תאוות הגופניות, נקי מכל תאווה גופנית לחלוטין. דבוק בהשם יומם ולילה בלי הפסקה. וכתוב אחרי זה בפסוק הבא, ויאמר אל תקרב הלום, שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. כתוב מבואר בביאור הגל לתיקוני זוהר, שהשאל נעליך הזה זה משהו דק של זוהמה שנתפס בו על ידי שבת פרעה נגעה בו כשהצילה את החיים שלו כשהוא היה תינוק. את הזוהמה הזאת לנקות, זה היה בשאל נעליך הזה. היה לו שלמות של הקשר עם השם יתברך. וזה היה שורש הגאולה. כתוב בחז"ל, על מה שבפסוקים הבאים כתוב שמשה רבנו בענוותנותו, אמר לקדוש ברוך הוא, שלח נא ביד תשלח, תמצא שליח אחר, אני לא ראוי לזה, קטונתי. אמר לו השם יתברך, אם אתה לא גואל אותם, אין מישהו אחר שיגאל אותם עכשיו. הם עלולים להישאר עוד הרבה הרבה שנים במצרים אם אתה לא תגאל אותם. למה? היה צריך את השלמות של החיבור להשם יתברך שהיה למשה רבנו, כדי לזכות בזכות לגאול אותם. אז זה שני השורשים של גאולתן של ישראל. השורש הראשון, התפילות העצומות שעם ישראל עשו. ויצעקו בני ישראל אל האלוקים. השורש השני,
הדבקות העצומה שהיה למשה רבנו. אבל יש כאן שאלה, מי שלמה ויצעקו, כל עם ישראל צעקו, או רובם לפחות, אבל משה רבנו זה איש אחד, איך זה מועיל? מבואר בחז"ל, עם ישראל הם מחוברים הנשמות שלהם. אם אדם אחד זוכה להתחבר חזק חזק להשם יתברך, זה מביא ישועות לכל עם ישראל כולו. אין לנו מושג איזה ישועות לכל עם ישראל מביא כל אחד ואחד אם זוכה להתחבר בחוזקה אל השם יתברך, בפרט אם זוכה להתחבר הרבה זמן רצוף. אי אפשר לתאר איזה ישועות שזה מביא לכל עם ישראל כולו. שמעתי פעם מאדם נאמן, אני לא יודע אם יש לי רשות להגיד את השם, שהוא שאל את אחד מגדולי המקובלים של הדורות שלפנינו, איזה מוסר הוא יכול להציע לו, איזה ספר מוסר ללמוד, ספר מוסר שיעזור לו להחזיק מעמד במתח רוחני גבוה, בדרגה רוחנית גבוהה הרבה זמן. איזה ספר יש שיכול לתת לו את הכוח הזה? כי אפילו אם אדם זוכה לעלות, קשה הרבה זמן להחזיק מעמד. כתוב בתהילים במזמור כ"ד, אומרים את זה בשיר של יום בתפילה ביום ראשון לימי השבוע, אז כתוב שמה לדוד מזמור, לאדוני הארץ ומלואה תבל ויושבבה, כי הוא על ימים יסדה ועל נהרות יכונניה. מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה, יישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי אישו. אומר הגר"א, מה זה מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? אומר, לעלות זה לעלות, יקום זה להחזיק מעמד להישאר גבוה. אומר, לעלות הרבה עולים, להחזיק מעמד להישאר גבוה לא הרבה מחזיקים. אז הוא שאל אותו, את אותו אחד מגדולי המקובלים של הדורות שלפנינו, עצה, איך, איזה ספר שידריך אותו איך להחזיק מעמד הרבה זמן למעלה בלי ליפול. אמר לו משפט אחד, הדרך הכי טובה לזה זה אם אדם זוכה לדעת שכל העולם כולו עומד על כמה אנשים בודדים, דהיינו יחידי סגולה, ולא חייב להיות שמישהו יודע מהם בכלל, שזוכים להיות כל הזמן מחוברים חזק חזק להשם יתברך בלי ליפול, ברצף, אבל מחוברים חזק, המחשבה הדבוקה בהשם יתברך, השתפכות הנפש להשם יתברך יומם ולילה. עליהם העולם עומד. למה אני אומר את הדברים? לא בשביל שנחפש את אותם האנשים, או שנכבד את אותם אנשים, לא, לא בשביל זה אני אומר את הדברים האלו. בשביל שכל אחד ואחד מאיתנו ישתדל להידבק בדרך הזאת. לדעת כמה הערך הגדול של חיבור להשם יתברך. זה מביא אור גדול בכל העולמות, שהאור הזה הוא המביא הכי הרבה ישועות בעולם, לכל העולם כולו. ובידינו הדבר, גם מי שלא יכול לעשות את זה כל הזמן, אם אדם עושה את זה רבע שעה, זה כבר דבר גדול. אם אדם עושה את זה שעה עוד יותר, אם אדם עושה את זה כמה שעות עוד יותר, אם אדם עושה את זה כמה ימים, אחת כמה וכמה כמה שבועות, זה דברים העומדים ברומו של עולם. ומשה רבנו, הוא היה המושלם ביותר בדבר הזה מיום שנברא העולם ועד היום. אז לכן אמר לו השם יתברך, אם אתה גואל אותם מוטב, ואם לא הם יצטרכו, היו צריכים לחכות עוד הרבה הרבה שנים, עד היה עלול להיות אפילו עד עוד 190 שנה. כי השם יתברך אמר לאברהם אבינו, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, והם יצאו למעשה אחרי 210 שנה. למה? השם יתברך עשה להם טובה והחשיב את ה-400 מלידתו של יצחק אבינו. אז 190 שנה הם חסכו על ידי זה בזכות משה רבנו.
אם משה רבנו לא היה, אז היו צריכים לחכות עד עוד 190 שנה. זה הכוח של אדם יחידי, על ידי שהתחבר להשם ברך בשיא החיבור. אין קץ לערך של החיבור להשם יתברך. אבל זה לא בסופרמרקט קונים את זה. העולם צועק נגד זה. אדם הולך ברחוב, הוא רואה מכוניות נוסעות. למה הן נוסעות? רובם נוסעים בשביל להשיג כסף, או דברים דומים לזה. אז זה מכניס לבן אדם השפעה, לחפש דברים גשמיים. אדם צריך להיות חזק בדעתו, לדעת הרוחניות, זה הכל. הכל נמדד רק ברוחניות. להתנער מקטנוניות הדעת, אומר הגר"א מווילנה בביאור הגר"א לספר יצירה פרק ראשון, בסופו, תכלית בריאת כל העולם, תכלית בריאת האנושות, תכלית בחירת עם ישראל לעם, תכלית מתן תורה, הכל עבור מה? שכל אחד מעם ישראל יהיה מחובר חזק במחשבתו להשם יתברך. זה השיא של התכלית. זה תמיד נכון, אבל בימים האלו, שהם הימים של ההכנה ליציאת מצרים, זה נכון פי כמה וכמה. כי זה היה שתי ההכנות המרכזיות. התפילה של עם ישראל להשם יתברך, והדבקות הנוראה של משה רבנו. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין תום המקדש בימינו אמן, ולביאת משיח תזכה במהרה בימינו אמן.